שלום לכולם, אני אלון, אני מצוות איכות החיפוש של גוגל שנמצא במשרדים שלנו בדבלין. קודם כל אני מאוד שמח ש-SMX הגיע גם לישראל, ומלבד העובדה שברי בסביבה, אין ספק שזה מעיד על ההתפתחות ועל ההתמקצעות של התחום שלנו בשוק הישראלי. אז כרגע אני במשרדים שלנו בהודו, ולא יכולתי להגיע, אבל ברי ביקש טיפ לקידום אתרים שיהיה ספציפי לישראל, יש לי כמה כאלו. בלי שום ספק, הפרמטר העיקרי במשחק הזה הוא תוכן. עכשיו, נכון שזו נשמעת קלישה ושכבר שמעתם את זה הרבה פעמים, אבל אם אני היום, בתור מנהל אתר, הייתי צריך לקדם אותו לשוק הישראלי, אין ספק שהייתי משקיע את רוב המשאבים ביצירה של תוכן איכותי. ההיגיון מאחורי זה הוא מאוד פשוט, והוא כולל את האינדקס שלנו. האינדקס שלנו הוא קטן, ויש לו יתרונות וחסרונות. היתרון הבולט הוא שתוכן טוב מתוגמל לא רק על ידי המשתמשים, אלא גם על ידינו, על ידי מנוע החיפוש. אז אני מציע שבמקום להשקיע משאבים ולחפש קומבינות ולהחליף קישורים, תעבדו על תוכן איכותי וזה ישתלם. בנוסף יש כמובן גם את Webmaster Tools, שלמרבה הפתעה המון אנשים בישראל לא מכירים, וחבל, וזה כולל גם מנהלי אתרים מאוד גדולים. אז בשתי מילים על הכלי. הוא מאפשר לכם בין השאר לראות עבור אילו מילות מפתח האתר שלכם מדורג במנוע החיפוש, בחיפוש האורגני. מאפשר לכם לספק לגוגל מפת אתר דינמי. אתם יכולים להגדיר לנו לאיזה אזור גיאוגרפי האתר שלכם פונה. אתם יכולים לבדוק אם יש לכם באתר קישורים שבורים ולמי אין. ועוד הרבה הרבה פונקציות. עכשיו אני בטוח שמי שכבר משתמש בכלי לא יכול לתאר ניהול וקידום אתר אפקטיבי בלעדיו. עכשיו, בטח חלקכם כבר ראה, ולאחרונה פתחנו קבוצה למנהלי ולמנהלות אתרים, שאותה אני מוביל עם עזרתה של שושנה, ואנחנו שורצים שם די הרבה. אנחנו קוראים הכל, ואנחנו מקשיבים להכל, אנחנו מגיבים ועוזרים כשצריך, ומי שכבר ביקר או יבקר בקבוצה, יראה קהילת ידע מאוד מאוד חזקה. עכשיו, מרכב האנשים שנמצאים בתוכניה, אני בטוח שיעלו לכם הרבה נושא שיחה ודיונים מעניינים, והם רק יתחילו במסגרת היום הזה. אנחנו נשמח לערך את ההמשך של אלה בקבוצה שלנו. זהו, לסיום, תודה לברי על האפשרות לשלוח מסר, וכמובן על היוזמה ועל הארגון של SMX ישראל. אז שיהיה לכולכם המשך יום מענה, ונתראה בקבוצה. ביי ביי.